זהו בורשטיין, שמנסה את הכניסה פנימה, מוציא החוצה לפסטון שהולך דרך שניים, לא מצליח לשים את הכדור, אבל בורשטיין עושה את הנקודות הראשונות למכבי. פארקר הולך לשלוש, וזה טוב. פארקר קלה בשלוש... עכשיו פארקר. שרס משאיר את מונטקה מאחור, ובאסטון עם כל הכוח והרצון, והכדור כמעט ברח לו, אבל זה בפנות. שתי הנקודות. לתת לפקט יסיקביץ' וזה כבר נראה אימור גדול מדי. הנה. יסיקביץ' נתקע בחסימות ו... אל ולנסיה. תומשביץ' לריגודו. רוברט פק מנסה שוב את מזלו לשלוש. וכל לאה. חלק מהיתרון הגדול שהיה לו זה 27-24 בינתיים. 5.5 דקות לסיום המחצית הראשונה. פארקר. מצוין. שתי נקודות. התקפה הזאת של פנסה. תומשביץ' לא מצליח להגיע אל הסל. וזוהי עבירה, או! גור שלף ותומשביץ' מחליפים מהלומות. תוך כדי מאבק על הכדור. תומשביץ' הוא פרובוקטור לא קטן. אתה לפני ארבע שנים, מכבי תל אביב, נמוני פנן עושה לו עם האצבע. לפני ארבע שנים ביד אליהו כמעט הלך קרב אגרופים עם נייט אפמן, הוא טען שנייט ירק עליו, אבל יש לו פרובוקציות, הוא שולח את המרפקים לכל עבר. למזלה של מכבי תל אביב זה נגמר בלי כלום לגור. פארקר עם הכניסה פנימה, הכדור נוגע איכשהו, איכשהו, פתאום וויצ'יץ' אומר, הנה כדור, שם אותו בפנים. זאת. איזה מתפרצת נהדרת של מספר 10, קמריצ'ס. עכשיו פארקר בורך החוצה, ועושה את שלוש הנקודות שלו. נותן קרדיט ענק למייסיו באסטון, שאתה יודע מה, יש כאלה שבאסטון, גם שחקנים אחרים, קודם כל זה הדבר הכי חשוב, אם אתה לא קולע, ויכול להיות שפיני גרשון חייב גם להזניק את דרק שרפ למגרש, לא רק את בורשטיין, כדי לה... מונטקיה כאשר שרף מנסה להיצמד אליו. תומשביץ עם הסיבוב, עם הנקודות. גם לשחק באזור קו רנצ'יל, להוציא לשם את אוברטו, ושבויצ'יץ' ינצל את יתרון הגובה על דיקודיס. פארקר! אמרתי לך לפני הפתיחה שפארקר צריך לקחת, זה המשחק של פארקר, זה המשחק שצריך להיות עליו, כי אין לריגודות את הרגליים ואת היכולת, הנקודות שהוא צריך לקבל, הכדור לא עובר מספיק דרכו, אבל גם כך לראות את וויצ'יץ' עושה 0-2 מהקו, זה לא אופייני. הנה וויצ'יץ' מחפש את שונדוב, יש עוד 6 שניות לזרוק, פארקר לוקח את הזריקה, מה נאמר ומה נגיד? מה נאמר ומה נגיד? הוריד איזה לוקס מהענק. הוא רוצה שהוא יתלבט להיכנס לעזור, אבל זה כמובן לא אפשרי. וויצ'יץ' עושה עוד שתי נקודות. סיס נהדר של פארקר. ושתי הנקודות שיושב ביציע, לא ראה כבר הרבה זמן זינוק כזה, כמו של דרק שרפ על הפרקט. יש כאן כמה אוהדים של מכבי שעוברים ליציעים של אוהדי ולנסיה ו... קצת מתגרים בהם. מיותר, מיותר. מה, מזל שזה לא בבולוניה, אם זה היה בבולוניה כבר היו הולכים פה מכות. בסיבוב השני. כדור צריך ללכת לפארקר על ריגודו, ריגודו מנסה לקבול אותו, ו... ופארקר מכניס את הכדור לוויצ'יץ', שעושה את שתי הנקודות, ומעלה את מכבי ל-16. עוד אסיסט לפארקר. היציעים המתרוקנים כאן, אפשר לשמוע כמובן את שירת הצהוב עולה של אוהדי מכבי.
פארקר ינסה, שרפ ינסה לגמור את זה עם עוד שלשה, זה בחוץ, אבל זה כמובן לא מונע את השמחה הגדולה של שחקני מכבי. 89-74, זוהי התוצאה בסיום המשחק הזה. אנחנו בשלב הזה נגיד תודה לטכנאי רמי אבדי, לך אלי. שבת שלום ופורים שמח. כן, פורים שמח, שמח מאוד למכבי. כאן רמי וייץ, אנחנו ננסה אולי להביא את פיני גרשון לרעיון, ואם כן חזרו לנו מיד, אבל תחילה אנחנו איתכם באולפן.